זן בודהיזם, נירוונה ותמונת היום. המשוררת הערבייה דארין טאטור הורשעה בהסתה לטרור, ואנחנו אולי נקרא כמה משיריה אם אתם ממש רוצים. קודם כל אני רוצה לומר שאני צריך להכניס אותה לכלא הרבה לפני כן, בגלל שיש שמה בעבירה החמורה מכל, וזוהי שירה פוליטית. כן, נכון. כאן אתה יפה אותם, קודם כל משוררים. שירה. התור שבמשוררים רוצץ את ראשו. הנה כמה שורות. לא אסכים לפתרון שלום, לעולם לא הוריד את דגלי עד שהוריד דם ממולדתי. אני מניחה שבערבית זה פואטי ומתחרז. התנגד העמי. ואיניש זה נשמע יותר טוב. כן, התנגד להם, התנגד לעריצות המתנחל, זה אתה אריקלין. ותלך בעקבות שיירת השהידים, כשברקע תמונות של כל מיני קייטנות של ערבים, שזה זריקת אבנים ועבור עוטש. כן, קלמן, אתה רוצה שארי ידבר? אז כן, אתה. כן, כן, ארי, בבקשה. כן, אז זהו, לא, בסדר, מה אתה שובר לה את המילה? תראי, יש לה עורך הדין נחמדה מאוד, גבי לסקי, לרצה למרץ. כתבתי לה, כן, שעוד השעה, תכף אני אסביר למה, מקוממת ומעצבנת, אבל שתשאל אותה לאן היא רוצה לזרוק אותה. כי זה מה שאומר השיר, אני לא מסכימה לשלום, רק תלכו מפה. אבל זה בן דוד של ההרשעה של ברק כהן. שלטון דמוקרטי חזק, ואנחנו שלטון דמוקרטי חזק. לא צריך להגיש כתב אישום על הסתה, ולא צריך להרשיע, בית משפט לא צריך להרשיע על הסתה בשיר. אחרת, אם היה חם היום, איך הולך השיר הזה? אז אגמור בשיר מזמור חנוך, נכון? חנוכת המזבח. לטח מנצח מצר המנבח. כן, מצור המנבח, נכון? למצר. ואת יודעת מה? היא לא כתבה, אנחנו נשיר בקול כשנשמיד את אויבינו הכלבים היהודים. רק שנזרוק אליהם בקבוקת עבירה. את יכולה, חופש הביטוי והעבירות האלה נבחן דווקא בדברים מקוממים והסתה. דרך אגב, אני בטוח שריקלין מסכים איתי. קלמן. אני בדרך כלל הולך עם ארי בעניינים של חופש ביטוי די קרוב לקצה. אבל הקצה זה הסתה לאלימות וקריאה ממש למעשה אלימות, וזה מה שיש בשיר הזה. אחרת, איפה הקו שלך? הקו הוא של בית המשפט שיש ודאות קרובה שזה יעשה משהו. שירים לא עושים משהו. אם שירים היו עושים משהו, אוי ואבוי, אנחנו צריכים, הדמוקרטיה היא דבר חשוב. לא נורא, אז שתכתוב כאלה שירים. יש לכם מספיק שי תמימי להכניס לכלא. אוקיי, אוקיי, אוקיי. שימון, רגע. ריקלין. תשמע, אנחנו לא בטוח שאנחנו רוצים שאמת אנשים יעמדו לדין על הסתה, נכון? נכון, אני באופן כללי אני מסכים עם ארי, שאנחנו בעד כמה שיותר חופש ביטוי, אבל המבחן בסוף ארי הוא האם יש פה קריאה לאלימות. אם יש קריאה לאלימות, אנחנו לא אוהבים את זה. לא משנה מי. אנחנו לא אוהבים את זה, אבל אנחנו גם לא רוצים את זה. אנחנו גם לא רוצים את זה. זה לא רק המבחן, זה לא רק מבחן אובייקטיבי, ריקלין. צריך להגיד משהו. באינטיפת התדקירות, הרבה צעירים, מה לעשות, יש לחבר'ה האלה רגישות יתר להסתה. הבאת לי את מאו צור, לא זכור לי שהרבה יהודים אחרי זה בחקירות סיפור. גם לא כתוב שם על הרבים. שהם רצו לדקור. הפלסטינים באיזשהו אופן יש להם רגישות יתר להסתה. צריך להגיד, אבל דבר אחד שאני חייב להגיד לזכותה, אני מבין את התסכול. היא יושבת בבית המשפט ליד חנין זועבי, אוקיי? שאמרה דברים לא פחות חמורים, לא פחות קשים, כל הזמן. כן, היא אמנם לא רווחת השורות מוזר. זה אני מסכים, אבל עדיין היא אמרה דברים... כמו רואי חסן. כן. אתה לא תדבר עם רואי חסן, יהיה אשכנזי שכמוך. פה הצד האשכנזי שלך ולא טוניזאי. רואי חסן מגדולי המשוררים. אני אוהב, אני מחבב אותו, אני ראיתי ביקורת עליו, שפשוט כל השירים של רואי חסן זה... שימון. ישבתי איתו גם. שימון, אתה בכל זאת בגלל שאתה פרשן מדיני. ברגע שלוקחים מישהי, אני לא חושבת שהיא משוררת, כי אני לא חושבת שהדברים האלה, אני לא רואה בדיוק פה את הקטע הפואטי. זה כאילו נאום פוליטי וזה, אבל כפרשן מדיני, אחרי זה יש לנו את הניו יורק טיימס, היא משוררת פלסטינית הורשעה בהסתה. זה שווה את כל היחסי ציבור? לא אכפת לי מה ניו יורק טיימס. כן, זה שווה, זה לא העניין הזה. העניין הוא הצירוף, היא אותה מתחיל לרמוז לזה. ברגע שיש קריאה לאלימות מצד אחד, מצד שני, חברים, אנחנו רואים פה כל חודש עם עשרות זריקות אבנים. בגללה? בגלל אנשים כמו... הם יודעים מי זה דארין טאטור. כן, יש פה, אנחנו צריכים, ואנחנו התרגלנו יותר מדי בקלות לכל האלימות שמופנית כלפי יהודים. ודי, נמאס עם זה, אנחנו מדינה ריבונית, וכל מי שקורא לאלימות, צריך להפסיק עם זה. זה כמו שסתמו את חופש הביטוי של הימין אחרי התנגשות ברבין. אותו דבר. איך אתה משווה את זה? מה זה קשור? רגע, רגע, דיברת... כן, רגע, קלמן, תענה לארי. הקו הוא איפה שיש קריאה לאלימות. הקו הוא איפה שיש ודאות קרובה שהקריאה הזאת לאלימות תביא באופן ספציפי לפיגוע. אבל ארי, הוודאות היא קרובה בזה שיש כל הזמן פיגועים ומעשי אלימות מצד ערבים כלפי יהודים. שבאים לחקירה, קוראים כאן. זה גם מי השירים של האיש שלא מרשל, שאח שלה לא מרשלה לצאת החתונה עם מישהו לפני החתונה, נכון? נגד זה היא לא כותבת שירים. שתכתוב שירים נגד מה שהיא רוצה.
סכינים הורגות, שירים לא הורגים. סכינים לא הורגות, אנשים הורגים, בוא. אוקיי, גם נכון. אנשים הורגים, אנשים שקוראים שירים הורגים. מחבלים, רגע, יותם. יש לי ניסוי מעניין, אוקיי? אני אומר, אני קורא. לא קורה, אבל אני אומר, פעיל תג המחיר הבא, אוקיי, שכותב, תנו לנו, נטפל בהם, אנחנו נשמיד את הערבים, פשוט תכתוב את זה בשבירת שורות מוזרה כזאת על איזה, על החומה, על החומה הראשונה שתפגוש, ובוא נראה מה יהיה. אני מוכן לנסח שאותי לשיר הנחמד שהוא עושה שם על הגיר. אבל צריך לקחת את מה שיותם אומר אפילו עוד יותר. תראה, ארי, באותו מקום, אתה הרי בעד צדק כמו כולנו, נכון? באותו מקום שעוצרים אנשים שכותבים תג מחיר, זה גם מסכים? אז מה אתה כל כך מגיע לערבי שקורא את הליבות? כתב האישום במה שקורה את התקשורת חתונת השנאה בדומא. בבקשה. שהיא הייתה חתונת אהבה בבני זוג אוהבים, שכל העיתונים האלה ביחד לא אוהבים אותם כולם, הוא שערוריה. יפה. וגם כתב האישום הזה.